לדף הלינקדאין שלי. ממש אני מתכוון לדף הלינקדאין שמוצג לי, כי זה לא באמת דף הלינקדאין של הפרופיל שלי. אני כאן בשביל להראות לכם בעיקר עבודות שמוצעות למהנדסים ביו-רפואיים בלינקדאין, ואיפה אפשר לראות מה מוצע, אם זה רלוונטי. על הדרך אתם תעזרו לי גם לנקות את היצע העבודות שיש לי כאן באפליקציה, בשביל שהן יהיו יותר רלוונטיות. בעצם נחנך את האלגוריתם תוך כדי. אז אפשר לראות למטה את הסרגל שמופיעים בהום, ואנחנו נלך דווקא ללשונית הג'ובס, היא זו שמעניינת אותנו היום. ואנחנו נלך ל-recommended for you. כאן נמצאות עבודות שבעצם האלגוריתם מתכוון להציע לנו, שהן הכי רלוונטיות לפי הפרופיל שלנו, היחסים שלנו, הקונקשנים שלנו והפעולות שלנו באפליקציה. בשביל מהנדס ביו-רפואי או סטודנט להנדסה ביו-רפואית, אני ספציפית גם עובד בווריפיקציה של תוכנה, אז יכול להיות שהעבודות שנמצאות כאן יהיו יותר מוכוונות בפן הזה. עכשיו התפקיד שלי זה לבוא ולחנך מחדש את האלגוריתם בשביל שהוא ידע להציע לי דברים יותר רלוונטיים. אפשר לראות כאן כבר בהתחלה Biomedical Engineering Student for Software QA במטרוניק, קיסריה. אז שוב, בגלל שהם מהטכניון והבסיס הוא חיפה, אז הדברים הם יותר רלוונטיים לאזור הזה. וזה בעיקר למי שהסרטון הזה מכוון לו, טכניוניסטים, סטודנטים להנדסה ביו-רפואית, שאין להם הרבה מידע וניסיון בלינקדאין. אז יש כאן את כל הפירוטים על המשרה, זה נראה נחמד ומתאים דווקא לדברים שאני עושה עכשיו. אז אפשר לראות ב-must have או בדרך כלל ב-requirements שיש כאן Biomedical Engineering Student, English, Strong Technical Orientation ו3 סמסטרים, אז זה יכול להיות עבודה נחמדה, ראשונה למישהו בשנה ב' ג' אפילו ד' שמתחיל, אז זה נחמד. Application Engineer, אין לי מושג איזו חברה זו, לא שמעתי עליה, אז בואו נקרא קצת. זה נמצא ביוקנעם. Application Engineer הם מחפשים, זה רלוונטי לניסיון הקודם מהעבודה הקודמת שלי, הם מחפשים מישהו שיש לו תואר בכימיה, Physics or Material, הם מחפשים Fast Learner, וזה בערך התיאור של המשרה. Application Engineer זה משהו שהוא מאוד כללי, זאת אומרת, לדעת דברים על המוצר. אני עשיתי את זה בחלק מצוות של Technical Support, ולתת שירותי מוצר להכווין את הלקוחות עם המוצר. יש כאן עוד משרה שלישית, Verification, ולידציה של Test Engineering בנובקיור בחיפה. חברה שאני כן מכיר, מפתחת טיפול לסרטן באמצעות גלים שדות חשמליים. ווריפיקציה זה הג'וב שיש לי עכשיו, אז זה מאוד דומה כנראה באותו עולם, שנחשב ל-QA ולידציה וריפיקציה, הם שניהם תחת כותרת של QA. מחפשים כאן כל מיני ב-knowledge, בואו נראה אם יש משהו שהוא יותר חזק מ-knowledge, נגיד כמו שאמרתי requirements או דברים כאלה, qualification, technical training, QA, הם רוצים מישהו עם ניסיון ב-QA, הם רוצים מישהו עם ניסיון ב-V&V של medical device, experience documenting anomalies, כל מיני תופעות חדשות לא רצויות, מפתיעות, לתעד אותן. הם רוצים ידע בלהפעיל קליפרס, DMM, אוסילוסקופים, יצא לי להפעיל בלימודים שלי, במעבדה. הם רוצים black box software testing, plus organized זה. verbal communication English, כבר זה מופיע בכל מקום שתראו, זה מצרך מאוד בסיסי היום בשביל לעבוד בכל מיני חברות גלובליות. ובכללי, בתעשייה הביו-רפואית בכלל, בשביל להגיש כל מיני מסמכים של רגולציה, זה הכל נדרש להיות באנגלית, FDA ו-CE וכאלה. וזה בערך הדרישות של התפקיד, גם נראה שהוא די יכול להיות רלוונטי. יש כאן סטודנט בפרינג, גם בקיסריה, פחות מכיר.
אין כאן מילה כל כך על עבודה, אז אני לא יודע באמת כמה זה קשור. יש כאן Medical Device Assembler, כבר ראיתי את הג'וב הזה, Edward Life Science בקיסריה. סליחה אם אני עובר כאן מהר, מכיר כאן את התפקיד יותר, אבל אני יודע כבר שה-requirements הם מתאימים יותר לכל אחד בעצם, מי שסיים תיכון, זה עבודה שהיא ידנית, ל-assembling של Medical Device, פחות מתאימה למישהו באקדמיה, אני אעשה לה hide. R&D Technician, ג'וב שהוא כנראה פול טיים, גם באותו מקום עבודה של אדוארדס, או שלא, הם רוצים Particle Engineer Diploma, Mechanical Engineering, הם רוצים שהוא כנראה פול טיים בדרגת הנדסאי, שזה יכול להיות, לא הייתי הולך על דבר כזה גם בתור בוגר למשל, אבל זה מאוד תלוי, כי זה לא ברמה של מהנדס. אני חושב שברמות כאלה הם לא יכולים לתת את השכר שמהנדס היה רוצה לקבל. זה פרומפט למטה רשום, זאת אומרת שהם משלמים בשביל לקדם את הפרסומת הזאת עכשיו. יש כאן מהנדס מערכות ניווט בתעשייה אווירית, נעשה לזה הייד, זה לא מאוד משנה לי, אני לא מאוד מעוניין בזה. ווסטרן דיגיטל במגדל תפן. נראה באמת מה עוד מוצע פה, אני לא באמת מכיר את החברה, לא מבין איפה היא בדיוק ומה הם רוצים. נלך ל-qualifications, מחפשים מחוץ ל-experience, הם רוצים engineer degree in electronics, software, computer science or equivalent. נקרא לזה אחר כך על החברה, אני פשוט פחות מכיר אם זה משהו שהוא תיכון ביו-רפואי. Research Assistant Student, כן עבודה לסטודנטים ב-Novocure שכבר דיברנו עליהם. הם רוצים Life Science or Biology or Similar Field, ושנה וחצי יתרת לימודים, בכל מיני ניסיון ב-Animal Handling, Cell Cultures, שזה קשה קצת להשיג ניסיון בזה אם עושים רק לימודים, כדאי לעבוד במעבדות לפני בשביל זה, או לעשות כל מיני פרויקטים. Cancer Research Advantage, Fax Fluorescence, Confocal Microscopy, יודע מה זה, לא יוצא לי כל כך להתנסות בדברים האלה, אבל שוב, דרך פרויקטים מסוימים במעבדות אפשר. אלביט גם פחות רלוונטי לי, אז עשיתי איזה הייד. End-to-End Performance Lab Engineer, כנראה גם פחות רלוונטי לי בתור מהנדס ביו-רפואי ב-NVIDIA. הם רוצים Electrical Engineer או Practical Engineer וניסיון, לא מעניין אותי מאוד. Software Test Engineer, Abbott, אז הם כן חברה שמתעסקת בדברים קצת רפואיים אם אני מכיר נכון. בואו נראה באמת מה הדרישות כאן, או מה הם אומרים על עצמם. אוקיי. נראה כאן כבר את המילה אלקטרופיזיולוגי, להריץ בדיקות, נשמע שזה דברים שיכולים להיות רלוונטיים, הם רוצים Software Testing Experience, BSc או BA, אז זה לא מאוד משנה להם הרקע, ואני אגלה לכם סוד, להרבה מקומות לא משנה השם של התואר שלכם, אם זה מתאים לתפקיד שלהם הם ייקחו איתכם, ואם יש לכם את הניסיון המתאים הם ייקחו איתכם. knowledge בלינוקס ווינדוס זה חשוב, ויש לי קצת ממש בלינוקס, זה יכול להיות רלוונטי, אני אשאיר את זה בינתיים פה. hardware engineering student, כנראה שלא, כנראה שזה מוצע כאן מתוקף זה שיש לי המון אנשים שנמצאים בקונקשנס שלי מהנדסת חשמל בטכניון ומחשבים ודברים שהם קשורים לזה, ואלה בדיוק הדרישות שיש פה. זה לא מאוד משנה, זה לא מאוד רלוונטי, ואני אוריד את הדברים שהם פשוט פחות רלוונטיים. וזהו בינתיים, אני יכול להמשיך ולעבור פה עוד, אבל הבנתם את הקטע, להבין באמת מה המשרות שמוצעות, לפחות כיום, למהנדסים וסטודנטים להנדסה ביו-רפואית. יש כאן מקום מאוד שיפור, תמיד הדברים האלה גם מתחדשים, וכל יום כמעט, או בוא נגיד אפילו כל שבוע, מתווספות משרות חדשות, ושווה להיות על זה ולהיכנס ולבדוק את המשרות שמתווספות וקיימות פה. כי בסוף ככה מוצאים עבודה. ככה אני מצאתי את העבודה הנוכחית שלי בפיליפס, פשוט הגשתי למשרה בלינקדאין, וזה יכול לעזור. זה גם בשביל המתלבטים לקראת לימודי הנדסה ביו-רפואית, שווה אולי להיכנס למקום כזה ולהסתכל מה באמת מוצג.
אם מעניין אתכם עבודה מסוימת ולדעת מה הדרישות שלה, פשוט אפשר לעשות search job פה למעלה, ואז אפשר למקד את זה בכל מיני תחומים מסוימים, ל-R&D למשל, אם אכפת לכם, אם אתם רוצים hardware או software ודברים כאלה. וזהו להיום, תודה לכם. ועוד אם יש לכם שאלות, תכתבו לי, קומנטס, הודעות פרטיות, תפנו אליי, ונדבר על זה. ובהצלחה לכם בחיפוש עבודה.